אני רוצה לצייר איזה מבנה על בסיס תמונה של בית שצילמתי. אז תראו, אני לוקח כאן פייל אימפורט. אני אפילו צילמתי שתי זוויות שונות של אותו בניין, ואני רוצה שזה יתאים באמת לציור. בואו נתחיל בזווית הזאת. כאן מופיע All Supported Image, וכאן מופיע, תיקחו את האפשרות השלישית, Use as New Method Matched Photo, כי זה פוטו להתאמה. הפוטו הוא לא באמת משחק, רק אני רוצה להתאים אותו, וכאן כתוב Match Photo. ו-BB זה השם של התמונה הראשונה. זה נראה בלגן בשלב הראשון, אז בואו נראה איך הבלגן הזה הופך להיות סדר. קודם כל, ראשית הצירים אני שם באחת הפינות של הבניין, נניח הפינה הזאת כאן. אני שם אותה כאן, כי אחר כך אני גם בזווית השנייה, אני אוכל לראות את אותה פינה, אפילו את יודעים מה, אני אשים אותה בפינה הזאת, כמו שאחר כך אנחנו נראה את הפינה הזאת בהמשך. עכשיו אתם רואים כאן את האדום ואת הירוק. אז האדום, אני צריך לסמן לו נקודות שברור לי מאוד שהן מקבילות. הנה כאן הקטע הזה מול הקטע הזה בבניין עצמו. זה ציר אחד שהוא מקביל, תדייקו רק. והקטע השני אותו דבר, הנה הירוק. וגם כאן, אני אוכל לדעת שאני הצלחתי על ידי זה שהקו הכחול באמת יהיה על פי הציר ה... ואתם שמים לב איך הקו הכחול נהיה בדיוק על פי הציר עצמו. אוקיי, אני יכול לזיז את ראשית הצירים אם אני רוצה לנקודה הזאת כאן, רק לראות שהירוק באמת מקביל, אין בעיה, כרגע זה נראה בסדר. אז אני מאשר, יש לכם כאן את האייקון הזה, Match Photo, אני יכול לאשר, אני יכול גם לשחק קצת עם הקווים האלה שיש פה, נניח אני אעשה 25, תראו שהריבועים כאן משתנים, ונעשה אותו 50, אז הם הרבה יותר גדולים לעומת מקודם, ואז אפשר כאילו להתאמות, אוקיי, זה בסדר. כרגע מה שאני אמור לעשות, להתחיל לצייר את הציור שלנו על בסיס ה... אני גם יוריד אותו קצת כאן למטה שלא יפריע, אוקיי. אני מתחיל לצייר, לקחתי את העיפרון, ראשית הצירים, שם נקודה ומושך, רואים את הקו? מושך עד לנקודה הזאת. מאותה נקודה שציירתי, אני מושך קו אחר ותראו איך הוא מקביל לציר הירוק. תקפידו שיהיה מקביל לציר הירוק, יפה. ופעם השלישית, אם אני כבר רואה את הנקודה השחורה, זה סימן טוב. סימן שמערכת זיהתה והופ. אתם רואים כאן את הצבע שהשתנה? אוקיי, אז אני כרגע הולך עם הכלי שלנו, הפוש פול הזה, ואני דוחף את החלק הזה הראשון של הבניין. והנה יצרנו לנו כבר את הקובייה הראשונה. אני רוצה עכשיו, יפה, אני רוצה עכשיו מכאן לצייר את המשולש הראשון הזה. אז אני עומד עוד פעם על הראשית, על ה... אל תתחילו כאן, כי אם תתחילו כאן, זה יכול להצליח, אבל זה יהיה במרחק 2 מטר מהגוף עצמו. תתלבשו על משהו קיים, נניח הציר הזה. אוקיי, אני מתחיל לצייר. כאן במקרה הזה, ניקח את החלק. אמיתי, התמונה היא די לבנה. זה קצת, אמור היה להיות יותר בחוץ. בוא נעלה קצת למעלה ככה. אפילו שזה לא בדיוק נכון. והנה כאן. זהו, משהו כזה. מאותה נקודה. עוד פעם, עד לכאן. אני עוזב. באותה נקודה. בוא נראה אם הוא זיהה אותנו. לא, לא זיהה. אני גם יכול להסתכל ולראות את הבלגן. רואים שיש בלגן. אז אני באמת עושה קונטרול Z מתחרט. רואים כאן את הביבי? מחזיר אותנו לתמונה המקורית והמערכת מתביידת. אני לפעמים באמת יש בעיה, אז מה שאני אוהב לעשות, אני אוהב לשחק ככה. אפילו שזה לא, אני לא רואה את התמונה, אני שם את העיפרון ומצייר לעצמי בערך עד לכאן ומכאן לכאן. מכאן לכאן, ומכאן לכאן. ידוע לי שזה לא מדויק, ידוע לי, אבל תכף תראו שהכל יסתדר. ביבי, אופה. אז זה לא מדויק, אמרנו. אבל אני יכול לקחת עכשיו, נניח את הכלי הזזה, את הדופן הזאת, ולהזיז אותה אלינו. את הדופן הזאת היא העליונה, אני יכול להזיז אותה לכאן. את הנקודה הזאת, את הנקודה הזאת, אני מוריד לנו לכאן, והנה יצרנו לנו גוף די דומה, לגוף המקורי. כל מה שיש לי עכשיו, לקחת את הפוש פול שלנו ולדחוף אותו פחות או יותר עד לקטע שלנו. והנה יצרנו את המבנה הראשון של הבניין. לגבי החלק השני אני קצת בצרה, האמת היא, לא רואה פה את הגוף עצמו, אני יכול לנחש. אתם יודעים מה, אני אעשה את החלק הזה וידחוף אותו לכיוון ההוא. רק
אני צריך שזה יהיה מחובר. אז אנחנו נתחיל מכאן. מכאן לכאן, מכאן. בוא נעשה זה מרובה. מכאן לכאן, מכאן נעמוד עליו רגע, נראה שיתביית עליו. מכאן לכאן. אני צריך לראות לפי הצבעים שזה מקביל לציר הירוק בדיוק. ולמטה. אוקיי. הוא קיבל את זה. מבחינתי מה שחשוב, בוא נראה גם כאן שבאמת זה ניצב, אין בעיה. ואני חוזר כאן והוא מתאפס מחדש על הצירים. מה שעניין אותנו במיוחד זה הקטע הזה שאני אוכל לצאת מכאן על האדום עד לכאן. על הקטע הזה. ונהדר. עכשיו הוא קיבל את זה, ואני דוחף אותו פנימה לכל אורך הדרך. האמת היא, אני לא יודע כמה. את הדחיפה עצמה, אנחנו נראה... פנימה, בואו לא. אני מתחרט, לא דוחף. אני רוצה כרגע להביא את התמונה השנייה. אז בואו תחילה נעשה אורביט ככה לתמונה, פחות או יותר בזווית, כמו שאנחנו יודעים שהתמונה השנייה נמצאת. בגדול, משהו שכזה. עכשיו בואו נביא אותה, פייל אימפורט, זו התמונה השנייה, נכון? זה הזווית שעשינו? בערך. כמו מקודם, use is a new match photo, ואני אומר לו open. ואז הוא ניסה ככה לעשות, אנחנו יכולים עדיין לנסות כרגע להזיז את התמונה, את הצירים, יש לנו את ראשית הצירים, אני מביא לנקודה הזאת. אוקיי, קובע את הצירים האדומים בהתאם. זה הציר הזה, כמו מקודם, זה הציר הזה. הציר הירוק אותו דבר, אני מזיז אותו מנקודה לנקודה. וגם כאן איפה הירוק השני הלך לאיבוד, הנה הוא כאן. מהנקודה הזאת לנקודה הזאת. מה שקורה שפתאום הבניין מתביית על הבית הקודם. ותראו באיזה השלמה מותאמת. קיבלנו כאן את החלק הראשון של הבניין. כל מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, להתחיל לבנות את החלק השני של הבניין. אז בואו נגיד לו כאן דן. אוקיי. בואו נעבור בין שני ההיבטים. יש לנו את ההיבט הזה, ואני עובר להיבט הקודם, ורואה איך ההתלבשות בדיוק על שני הבתים באותו מקרה. וכאן אני יכול לחייב להמשיך לסרטט את הבית השני. אני גם יכול לקחת בעזרת הפוש-פול את ה... אפקט הזה שמקודם לא ידענו כמה למשוך אותו ולהתחיל למשוך אותו אלינו. לא, אני רואה שהוא לא נחמד. מכאן אז אנחנו יכולים אפילו לבוא ולהגיד לו, אתה יודע מה? לא נחמד, לך הביתה. אנחנו נמחק אותו ונעשה אותו מחדש הפעם בזווית ההסתכלות החדשה. אז בואו עכשיו נתחיל לצייר את כל שאר הדברים שאנחנו לא רואים. בואו לא נשכח שאנחנו יכולים לעבור כל הזמן בין שתי הזוויות, שתי ההיבטים. אנחנו תמיד מתחילים על משהו שכבר עשינו, לא מתחילים משהו חדש. הנה מכאן, אני הולך עד הסוף. כאן, עד הסוף, ויורד למטה. מוזר לי שזה לא קיבל, בואו נראה כאן, דווקא הוא בסדר. הזווית נכונה. הוא מתבייד, בואו נראה באמת. לא, משהו כאן לא נסגר לנו. נעשה את זה עוד פעם. הקטע הזה, קטע מהותי, לא הולך, חוזרים שנית. הנה הנקודה הראשונה, אני הולך לפי הציר האדום, על הנקודה הזאת. ממשיך מאותה נקודה בדיוק, למעלה, נהדר. מאותה נקודה על הציר האדום, על הנקודה הזאת, ומאותה נקודה... בדיוק עד לציר השני. מה קורה אורלי? אני רוצה לדעת מהי הזווית של הגג פה. אז אנחנו יכולים ללכת למודד, לשים אותו בדיוק הנקודה הזאת כאן,
מצד אחד למתוח אותו לכאן, מצד שני למתוח אותו לכאן. יפה, זה הזווית 38 מעלות. עכשיו תראו, אני לוקח, מסובב את כל הבניין, מזיז אותו קצת, ויש לי כאן, רק מסובב אותו בזווית שלנו, ויש לי כאן בדיוק את הזווית שאני רוצה לתת לגג עצמו. אוקיי? 38 מעלות. בואו נעשה את זה גם מהצד השני. יש לנו כאן את, את זה, אני בא לנקודה הזאת, לכאן, מלא אותו סתם וכותב 38, Enter. וקיבלנו בדיוק את הזווית הנכונה. כרגע, כל מה שנשאר לי לעשות, אני מצייר מנקודת ההתחלה עד לגג, יורד למטה עד לקצה השני, והנה קיבלנו את הגג. אוקיי? בואו ניקח ונדחוף אותו מכאן עד הסוף. עכשיו בואו נחזור לזווית A כדי לראות האם זה יתלבש נכון. כמעט נכון. יש לנו כמה תיקונים קטנים, לא קרה שום דבר. אנחנו לוקחים את הפוש, הפעם את הקו, מעלים אותו למעלה. הנה כאן אנחנו מצליחים לא רע. גם כאן את הנקודה קצת, בואו נעבור לזווית B. הנה, אנחנו גם רואים למה יש לנו את התקלה. כי יש כאן עוד איזה אלמנט מסוים בקטע הזה. אז אני יכול את הנקודה הזו. בהנחה שאנחנו ככה מותאמים פרפקט, מה שכרגע זה יצא קרוב אבל לא מותאם, אני יכול כאילו להלביש את התמונה על הסרטוט שלי, אני עומד ימין בעכבר באיזשהו מקום פרוג'קט פוטו. האם אומר, האם אתה רוצה שהתמונה להלביש אותה על ה... צדדים הנראים, אני אומר לו כן, ובואו נראה כרגע, שאני אתחיל להזיז את התמונה, אתם רואים, הנה הבניין כבר קיבל, זה הסרטוט שלנו, קיבל את המבנה שלו, כאן לא היה נראה, זה לא מראה אותו. וכך אנחנו יכולים לראות, גם כאן חלקית, כל הקטעים האלה היו שם הקטעים שלא נראים, הגג היה בסדר, אז הוא מלביש אותו. והנה הצלחנו לבנות את המודל, פחות או יותר על פי הבסיס, עם המידות המדויקות, כל מה שנשאר בהמשך, רק לפרסם אותו, לשמור אותו, לשים אותו בגוגל ארס וכו'.